שלום חברים, אני עומר והיום אני עושה סרטון למיינקראפט. זה הסקין שלי, נרוטו מסדרה יפנית. לא יודע אם אתם מכירים, אבל אם אתם מכירים יופי. אני עכשיו הולך לשחק במשחק עם עוד מלא אנשים באונליין. בואו תראו אותי. אני עכשיו מחפש לי עולם שיש בו הרבה אנשים. הנה מצאתי. עכשיו צריך לחכות דקה שהמשחק יתחיל. עוד 40 שניות ואנחנו מתחילים. המשחק הולך להיות על מוזיקה כזאת. הם נותנים לנו צבע ואנחנו צריכים לבחור, ולא לבחור, אנחנו צריכים לעמוד על הצבע שאומרים לנו, ואז מי שישאר אחרון ינצח. זה קשה, תאמינו לי, אבל ניצחתי בזה כבר איזה 3 פעמים. עוד 10 שניות אנחנו מתחילים. בואו תראו. 3, 2, 1, התחלנו. הנה, על זה. לא! טוב, אני לא ממש טוב במשחק הזה. בואו נעשה משחק חדש. יש לי משחק יותר טוב שאני טוב בו. כשאני אכנס לעולם אני אסביר לכם מה המשחק. הנה, נכנסנו. יורד גשם. עכשיו זה סתם חדר כזה המתנה שמחכים למשחק. אבל אני וחבר שלי המצאנו פה משחק שצריך לטפס על העצים. טוב, המשחק הזה הולך להיות על שיש לנו חכות וזורקים ביצים עליהם לבנים וצריך להפיל את האנשים עד הקרקע, וגם פה מי שישאר אחרון ינצח ויזכה בכמות כסף, ואז אפשר לקנות את הדברים. עוד 5 שניות אנחנו מתחילים. 1, התחל. עכשיו עוד 10 שניות רק פה ואנחנו מתחילים באמת. התחלנו. יש בקופסאות כאלה כחולות שאפשר להשיג בהם דברים. לא! איך זה קרה? אז זה כנראה היה עולם פתוח שאפשר ליפול בו עכשיו, אז הייתי צריך ליפול בהתחלה. עכשיו אנחנו רוח עכשיו ואנחנו יכולים לראות את האנשים שמשחקים. זה לא פרח. זה לא כן. טוב, משעמם, אני יוצא. אוקיי, עכשיו אני הולך למשחק האמיתי והכי קשה, משחקי הרעב. אל תתפלו אם פה אני מת ישר, כי זה המשחק הכי קשה. הנה חדר ההמתנה שלו. צריך להמתין דקה. המשחק הזה הולך להיות שאנחנו מחכים איזה 40 שניות שם בלי לזוז, אסור לנו לזוז, אנחנו גם לא יכולים, ואז אחרי 40 שניות אנחנו צריכים לקחת דברים מקופסאות, אנחנו צריכים לקחת חרבות ונשקים ומגנים, ואז אנחנו איתם בורחים ליערות ונלחמים. וגם פה מי שישאר אחרון ינצח ויזכה בטח במלא כסף, כי זה משחק מאוד קשה.
עוד 10 שניות אנחנו מתחילים. זה הולך להיות קשה. 3, 2, 1. עכשיו שיגמר הזמן, ייקח קצת זמן שאנחנו ניכנס, כי הם מכניסים אחד אחד את האנשים. אז תכף אנחנו ניכנס. הם מכניסים אותם אחד אחד. הנה, הכניסו אותנו. הנה, אנחנו פה בלי אפשרות לזוז. אני מעדיף לעשות את השיטה שלי ושל חבר שלי. לא ללכת לקופסאות. אנחנו בורחים כי יש פה עוד קופסאות ברחובות. זאת השיטה שלי ושל חבר שלי, ואז אף אחד לא הורג אותנו על ההתחלה. בסרטון הבא שאני הולך לעשות, אני הולך להכיר לכם את בן דודי שהולך גם לשחק ולדבר, אבל בסרטון הבא. עוד 10 שניות, אבל תזכרו שאני לא הולך לקחת את הדברים, אני הולך לברוח ולקחת דברים שם. אני כבר יודע איפה יש קופסאות, אני מכיר את העולם הזה. כנראה שיש עוד אנשים שבחרו בדרך שלי. הנה קופסה. יופי, יש לנו מגן ועוגיה. אם אנחנו נהיה רעבים נוכל לאכול עוגיה, ואז זה לא יהרוג אותנו מרוב רעב. רגע, אמור להיות פה עוד קופסאות. רק שתדעו, אפשר פה גם להיות ידידים. להפוך מישהו לחבר שלך. לשאול אותו אם הוא רוצה הצעה כזאת, שהוא יהיה חבר שלנו והוא לא יהרוג אותנו. אבל הוא גם יכול לפגוד בנו. הנה, חכות זה טוב, זה גם נשק. ומגן רגליים. זה אנחנו עכשיו. אנחנו צריכים למצוא עוד קופסאות. פה אין. אני מקווה שאף אחד לא יפרוץ לנו. למקרה שמישהו פורץ לנו, אני מחכה. הנה, מצאתי. לא, הנה. יופי, חץ בקשת. עכשיו אנחנו רק צריכים למצוא חצים וחרב זהב. ועוד משהו. אני לא יכול לפתוח עם חרב. קסדת זהב ודינמיט. זה טוב מאוד מה שאני מוצא פה. זה נדיר למצוא אותם, את כל הדברים שאני מוצא. למקרה שמישהו פורץ, אני כבר מוכן. טוב, הגיע הזמן לצאת ולמצוא קופסאות אחרות. אני מקווה שאני אשרוד. זה משחק קשה מאוד. מצאתי קופסה. יהלום. רגע, יש לנו פה שריון יותר טוב, שריון ברזל. רגע, צריך להוריד אותו ולשים שריון ברזל. עוד מעט גם שישארו עוד איזה 4-5 אנשים, יכניסו אותם לתוך אולם קטן שהם ילחמו רק הם. רגע, יש פה סולם, אולי יש קופסאות? בואו נחפש קופסאות. לא, אין פה קופסאות. אני חייב למצוא פה יציאה, כי אם אני פה יקפוץ, אני מת. מצאתי עוד אחד. לא, זה כבר היה, זה כבר קודם. שלקחתי ממנו שריון ברזל. אנחנו שורדים כבר
אנחנו חייבים לאכול. גם את הגזר. זהו, אנחנו מלאים. לא, אי אפשר להרוס אותה. אם הייתי הרוס אותה, אף אחד לא יכול לקחת ממנה. הנה, עוד קופסה מצאתי. יופי, מכנסי זהב. יופי, אנחנו ממש טובים. יש לי כבר את כל המגנים האפשריים. חרב אבן, קורי עכביש, שבהם אני יכול לגרום לאנשים להילכד, ואז אני יכול להרוג אותם. אני מקווה כשאני לא אתקל פתאום במישהו עם מלא מגנים טובים, עם מלא מגני דיימון, שדיימון זה יעלום, כי דיימון זה המגנים הכי טובים שיש. מקווה שלמישהו לא יהיה דיימון מחושף, כי זה באמת הדבר החוב. רק תדעו שלידי נמצא בן דוד שלי שאני הולך להציג אותו סרטון הבא, בלעדיו כבר היית מת. הוא מוצא לי פה מלא קופסאות. מצית. לוקח את בשר. לוקח את כל הדברים שאחרים שיכולו לקחת. אני אומר לכם, אני מתוודה שמפחד פה. כל שניה יכול לעשות עליי בן אדם. יש פה מלא קופסות. חצים! יופי! יש לנו עכשיו חיים. עוד חצים. ביחד 8 מתים לאב. אז זה סתם. מישהו מצלצל בבית לי בדלת. מי זה? זה ההורים שלי. אני חייב למצוא את מהביתה. יואו, זה אני יכול למצוא פה דברים. אני יכול את זה להפוך לגוש זהב, לגים קטנים לזהב. אולי אני יכול עם זה ועם זה. הנה, אנחנו שמו. עכשיו בקטע טוב של כמה אנשים.